זהו. תחנה אחרונה. יאללה. שלום, אני נועה, אני אדריך אתכם על חוסר השמות. זה בעצם מקום שבו אנחנו מנציחים את הנופלים ממלחמת השוויון, מלחמת העצמאות. עד למלחמות שהיו לנו בזמן האחרון ממש, המלחמות האחרונות של מלחמת לבנון. ממלחמת העצמאות שנת 48 ועד היום. הסדר של השמות זה קודם כל לפי מלחמות, ואחר כך בסדר כרונולוגי לפי תאריכים. יש כקרוב ל5,000 נושאים שרשומים מהשריון, שרשומים אלפים. והכמות הגדולה ביותר היא ממלחמת יום הכיפורים. אפשר לראות שהסדר פה הוא לפי שמות משפחה, שנגיד אם יש ד' אז כאילו הבא ה' וככה הלאה. אני אריאל ואני הולך לדבר על הדברים שמיוחדים בכותל השמות שיש לנו כאן. דבר אחד שמיוחד פה, כמו שאתם יכולים לראות שאין את הדרגה של החיילים, כאילו של החללים שנמצאים פה, ולעומת זאת, לדוגמה בואו ניקח את הר הרצל. בהר הרצל יש שם מצבות של חללים רבים, ואם ניקח מצבה של חלל אחד, נראה שליד השם שלו כתובה הדרגה שלו. לדוגמה צוראי או אלוף, ומה שזה בא להראות לנו שהשם כתוב בלבד ובלי הדרגה של אותו חייל, זה אומר שכל אחד הוא שווה בפני המוות, וכולם שווים, כי כולם הקריבו את החיים שלהם למען המדינה, וזה לא משנה אם היית צוראי או אלוף או תת-אלוף, זה לא משנה. עוד דבר שמיוחד בקיר הזה, כמו שאפשר לראות, היופו מתחילה למזול. מישהו שם לב לזה? כן. הדיופו נוזלת בגלל שמש ובגלל הגשמים שיש. הדיופו מתחיל להינמס. המשפחות של אותם חללים לא רצו שנחליף את הדיופו בית. מישהו יכול להגיד לי למה? למה הם רצו שזה יראה ככה נוזל? גיא? כן, יפה. מה שזה מסמל זה בעצם הבכי שלהם, הבכי דמעות שחורות שצולדות מהקיר הזה, וזה מסמל את כל העצב שלהם על החללים שלהם ועל קרובי המשפחה. עוד דבר שמיוחד בקיר הזה, כמו שאפשר לראות, נגיד, מצבה. מאיזה אבן, מישהו יכול להגיד לי מאיזה אבן עשויה מצבה? שיש, יפה. למה פה שמות של חללים לא חרוטים באבן, לא חרוטים בשיש? מישהו יכול להגיד לי למה השמות פה חרוטים על מוטות של... על לוחות של מתכת? לא. את האמת, בהתחלה הלוחות האלה היו לוחות זמניים. זה לא היה מצבות אמיתיות, רצו להחליף אותם באבן, אבל בני המשפחה התנגדו, הם רצו להשאיר את לוחות המתכת. מישהו כאן מכיר, אני רוצה להגיד לכם את הסיבה, אבל לפני זה נשאל שאלה, מישהו מכיר? כן, את השיר מגש הכסף. מכירים של נתן אלתרמן? יש שורה בשיר הזה שאומרת שהמדינה שלנו ניתנה לנו על ידי החיילים שנלחמו עבורנו על מגש של כסף. הלוחות מתכת האלו מסמנים את מגש הכסף שעליו ניתנה לנו המדינה, ואלו כל הדברים המיוחדים שיש כאן. עכשיו אנחנו רוצים לעבור ולדבר בפרטיות על... עדיין לא. אנחנו רוצים לדבר על חלל שנפל, ואנחנו רוצים להעמיק יותר בסיפור חיים שלו. צחי, שנלך לשם. לא, כל פה, אינסטנט. אוקיי, אז בן ירין הוא חלל, אדם שנפל, הוא היה קצין בצבא, הוא היה בן אדם שכל כך אהב את הצבא, הוא היה בן אדם מתמיד, הוא היה תמיד קשור לצבא ולא רצה לעזוב אותו. בגלל שהוא אף פעם לא יצא לחופשים, יום אחד המפקד שלו בא אליו ואמר לו שהוא חייב לצאת לחופשה. הוא לא יכול להמשיך ככה כי הוא לא יצא לחופשה אף פעם בכל מהלך השירות שלו.
אותו בניה לא רצה לצאת לחופשה. הוא כל כך קשור לצבא וכל כך אוהב אותו, כל כך קשור לחיילים שלו, שהוא קורא להם אחים, ממש אחים, שהוא כל כך אוהב אותם שהוא לא רוצה לעזוב אותם. אבל אחרי לחצים ועוד כל מיני דברים, אז בניה בסוף טס לחול, ואז הוא שמע ברדיו שפרצה מלחמת יום הכיפורים. הוא חשב לעצמו שהוא לא יכול לחיות עם זה, שהחיילים שלו נלחמים בזמן שהוא יושב ונהנה בחול. אז הוא לקח את הטיסה הראשונה לארץ, ומכאן תמשיך. אוקיי, הוא עלה לטיסה הראשונה לארץ, הוא לא דיבר, לא עם המפקד שלו, לא עם ההורים שלו, הוא עלה ישר. הוא הגיע והלך לשר המפקד שלו ואמר לו, איפה אתה יכול לשבץ אותי? אני רוצה להצטרף למלחמה. המפקד שלו אמר לו, בניה, מה אתה עושה פה? אתה אמור להיות בחו"ל, בחופשה, תחזור לשם. בניה אמר לו, איך אני יכול ללכת כשהאחים שלי פה במלחמה? המפקד השתכנע ואמר לו, בניה, קח לך צוות, תיקח כאן, תלך, תעסוק סיבורים. בניה הלך, עשה את זה ביום הראשון, כל היה בסדר, ביום השני. ביום השלישי הטנק שלו עם הצוות פגע בו טיל נ"ט, שזה נגד טנקים. כל מי שהיה בטנק וגם בניה, הצוות שלו, מתו. עכשיו, מאז, אמא שלו דואגת להנציח אותו מתי שהיא יכולה. היא הולכת להרצאות והיא מדברת עם ילדים, ותמיד דואגת להגיד שהבן שלה יש לו עוד בן והיא שלחה אותו גם לקרבי. עכשיו תמיד שואלים אותה, למה את הולכת אותו לקרבי? יש לך כבר ילד אחד שמת, למה נסתכן? והיא תמיד עונה, יש לה את אותו משפט, אם אנחנו לא נעשה את העבודה שלנו, אף אחד אחר לא יעשה. וזהו, זה הסיפור בעצם. תודה לכם שהקשבתם. תודה.